כן, אנחנו יש לנו פרשת נוח. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק. כאן הזוהר הקדוש אומר לנו, אדם הראשון הרס לנו, הרס את העולם. על ידי חטא עץ הדעת נהרס העולם. אומר נוח איש צדיק. זאת אומרת, כאן במשך העשר דורות שהיו, מאדם הראשון ועד נוח, אז אנחנו רואים שיש כאן את הנוח איש צדיק, שבו היה נייך על העליונים, נייך על התחתונים. זה מעניין, חבל זוהר אומר את זה, היה מתושלח, היו צדיקים, אבל ככה הוא שהוא מגדיר את זה. ואומר, שרוצים להזכיר בן של צדיק, אז אומר לך, זה הבן של נוח. אבל כשרוצים להגיד דבר שהוא חסרון, אז אומרים, זה הבן של האדם. הבן של האדם זה כמו שאומרים, הבן של המחדל. זאת אומרת, אדם הראשון הביא את המחדל לעולם, ולכן אומרים בן האדם. ולכן, אצל, לא הבאתי חומש, דור הפלגה, שם מובא, יבואו בני האדם. למה מוזכר בני האדם? כי מדובר פה בדבר חסרוני, שהם היו רשעים, לכן אומר הזוהר, הזכיר כאן את העניין של בני האדם. לא, פשוט, את הפשוט, כן. אנחנו, אומר הזוהר הקדוש, פה, בנוח, שאילו אדם הראשון היה מוליד הולדות קודם, העולם היה בא, פשוט, היה בא על מתכונתו. היה העולם בא בצורה מושלמת ביותר. זהו, תודה רבה. אנחנו מהדור הישן. כן? אז אם נוח, אם אדם הראשון היה מוליד ילדים לפני שחטא, העולם היה מושלם. היה אנשים בעולם שהיו מושלמים, אבל בגלל שאדם הראשון הוליד ילדים לאחרי שחטא, לכן כל העולם כולו לא בסדר, והעולם הוא חסרוני, שכולו בא מכוח של תאווה גדולה, שזה אחרי חטא אדם הראשון. ככה הזוהר אומר פה, וזה בעצם רבנו ארי הולך על זה חזק כמה וכמה פעמים, שקין והבל נולדו אחרי החטא של עץ הדעת. ובעצם זה נגד גמרא מפורשת, שהגמרא אומרת שבמסכת סנהדרין דף למד חטא, הגמרא אומרת שקודם כל נולדו קין והבל, ורק לאחר מכן היה ציווי של עץ הדעת, ובעשירית בתשיעי הצטווה, בעשירית צרח. אבל בשעה השמינית כבר נולדו קין והבל. אז זה כמו, אז אפשר לומר, חז"לים סותרים, לא קורה כלום. זאת אומרת, הגמרא בסנהדרין זה נגד הדברים, נגד הזוהר. גם רש"י בפרשת בראשית אומר לנו על העניין הזה, אם החטא היה של עץ הדעת קודם שנולדו קין והבל או לא. אז רש"י לומד שקין והבל נולדו לפני חטא עץ הדעת, כן, כמו פשט הגמרא בסנהדרין. ועכשיו מתחיל לחשוב איך זה עובד. אחרי שאדם הראשון חטא והתגרש מגן עדן, מה קורה עם קין והבל? הם לא חטאו בעץ הדעת, אז הם נשארו בגן עדן. ההורים גירשו אותם מגן עדן, וקין והבל נשארו בגן עדן. ובזה שקין הרג את הבל, בזה הוא כנס מיטה לעצמו, וגם הוא התגרש מגן עדן. וזה רש"י אומר, ויצא קין מארץ נוד, בארץ שכל הגולים נדים שם, קדמת עדן. שם גלה אביו כשגורש מגן עדן. אז אם כן, גם הוא יצא מגן עדן וגירשו אותו גם כן. משמע כאילו עד עכשיו הוא היה בגן עדן. זה חידוש גדול להגיד את זה, כן? אבל זה מה שיוצא. וגם לפני זה הוא אומר, רש"י, שרואים שזה היה, איפה זה היה? שהם היו בגן עדן. איך? ככה יוצא? זה כן, פלא. יוצא אם כן שהוא רצח אותו בתוך גן עדן, גם שם יש רציחות, מה תגיד? אז זה באמת יכול להיות, זה מה שאומר הרב הגדול אורחיים הקדוש, שאיך הוא הרג אותו. אז הוא אומר שהוא לקח אותו, הרי הוא היה איש האדמה. קין היה איש האדמה. ולכן הוא ידע שיש מקום בעולם שזה נקרא פי הארץ.
והוא לקח את מי? את הבל לפי הארץ והביליה אותו שמה, וככה הוא מת. כן? אז הוא הוציא אותו מגן עדן, הוציא אותו מגן עדן לסיור ברחבי העולם, ואז לקח אותו למקום הזה והרג אותו. זה גם יכול להיות שזה בצורה כזאת היה. קין הרג את הבל. בסדר? זה רש"י גם כותב, האדם ידע את חווה אשתו ותה ותלד את קין. אז הוא אומר, מה הכוונה? הידע שלפני שנטרד, לפני שנטרד מגן עדן, אז נולדו קין והבל. כמו גמרא בסנהדרין, זה רש"י הולך על הכיוון כמו גמרא בסנהדרין, לא כמו זוהר הקדוש בכלל. אז אמרנו שהאדם הראשון גורש, אבל קין והבל לא חטאו בעץ הדעת, אז הם נשארו. מה העניין שקדוש ברוך הוא שם את דעת אחר ומתפכת? לא ידעו, האדם שם. יפה. למה שם דעת אחר ומתפכת? יש לו כזו אנוש שם. יפה. מילת אחר ומתפכת, משמע שאין אפשרות כניסה ויציאה למקום. יציאה כן, כניסה. אה? כמו דוקרנים על הכביש. אה? מעניין, אתה אומר דבר נכון, אז איך זה, מה שכותב רש"י, זה ככה צריך להבין אותו, איך הוא גירש אותו, בארץ נוד, קדמת עדן. קדמת עדן. משמע שעכשיו הוא זרק אותו מגן עדן, אבל אפשר לפרש שזה לא ככה. שבאמת... מי? לא, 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 מי אמר? רש"י אומר לא ככה. רש"י אומר, והאדם ידע קודם לכך. לפי הגמרא בסנהדרין, אז הם נולדו בשעה השמינית, ובשעה תשיעית הצטוו, ובשעה העשירית צרחו. זה גמרא בסנהדרין, שנולדו לפני. נכון שבתורה זה כתוב אחרת, נכון שבתורה זה כתוב אחרת, נכון, אבל הגמרא אומרת אחרת שהסדר היה הפוך. בסדר? זה גמרא. וגם רש"י אומר ככה, והאדם ידע קודם לעניין הקודם. הידע מזמן. תשובה. ודאי שהחטא של קין היה אחרי החטא של אדם הראשון, אנחנו שואלים פה רק מתי הם נולדו, אבל האדם הראשון חטא מיד, חטא בעשירית, וקין הרג את הבל הרבה אחרי זה. אז החטא של אדם הראשון ודאי שקדם להכל. הפשרה בכל הנושא הזה, זה שבאמת, שמה שכתוב בזוהר הקדוש, שמה? שאדם הראשון שקין והבל נולדו אחרי החטא, זה לא הפירוש שהם נולדו אחרי חטא עץ הדעת, אלא הכוונה שהם נולדו אחרי החסרון של הנחש שבעל חווה. כן? וזה מה שהיא אומרת, הנחש אישי אני. הנחש בגן עדן בעל חווה והטיל בזוהמה. אדם הראשון שלקח את חווה והוליד את קין והבל, אז כבר הייתה בהם, אז הזוהמה עברה אליו והם נולדו, קין והבל נולדו עם הזוהמה הזאת. וזה הפירוש חטא, לא חטא עץ הדעת, אלא החטא הזה של החסרון של זוהמת הנחש. זה מה שמדובר. באמת העניין של אכילת עץ הדעת, מתי היה אחרי הכל? כמו שהגמרא אומרת, אחרי שנולדו קין והבל, אבל הם נולדו מזוהמת הנחש, וזה מה שאומר הזוהר. אילולא היו נולדים קין והבל לפני החטא, איזה חטא? לא חטא עץ הדעת. לפני זוהמת הנחש לא היה מוות בעולם. כן? לא היה מוות בעולם. אלא היה שלמות מיוחדת. אז זוהמת הנחש היא זה שהרסה את העולם. וזה גמרא גם כן שבמתן תורה פסקה זוהמתן וחזרה בחטא העגל. וככה אומר הזוהר פה, שאילולא עם ישראל חטאו בחטא עץ העגל, היו, לא היו מתים, והיו מולידים ילדים בצורה מיוחדת מאוד ובלי תאווה, אומר, אלא על ידי רוח הקודש. ככה אומר, כדמיון המלאכים. אז אומר שבמתן תורה, עם ישראל הגיעו לדרגת אדם הראשון קודם החטא, והגיעו לדרגה הזאת וחזרו בחזרה. למה? בגלל חטא העגל. בסדר? אבל, אז משמע באמת שהחסרון פה זה זוהמת הנחש. זה החסרון, לא העניין כל כך כמו האכילה של עץ הדעת, אלא זוהמת הנחש. וזה מה שגמרא אומרת, פסקה זוהמתן.
במתן תורה, פסקה זו המתן. וזה אומר הזוהר, אם פסקה זו המתן, אז היו מולידים ילדים בצורה מיוחדת יותר, ואז לא היה מוות בעולם. וזה מה שכתוב, חרות על הלוחות. אל תקרא חרות, אלא חירות. חירות ממלאך המוות, שאיבוד מלכויות וכל הדברים האלה. משמע שזה הולך על זוהמת הנחש ולא על חטא הפיזי של עץ הדעת. אז הכל מסתדר לנו בצורה כזאת. באמת אין סתירה במדרשים ואין סתירה עם הזוהר והכל הסתדר. טוב? אבל מה שכן קשה, שצריך עוד לחשוב על זה, כי הזוהר בפרשת חיי שרה אומר שהנשים לא פסקה זוהר מתן במתן תורה. הגברים לא ניתנה תורה אלא לגברים. הנשים לא קיבלו את התורה, לשון חריפה הוא אומר שם. ונשים לא פסקה זו המתן במתן תורה, רק הגברים. וגם אחרי שעשו את העגל וחזר הזוהמה, לא חזרה אותו דבר. לא חזר אותו דבר. אז לכן גבר אמור להיות, כן? רוחני יותר מאישה. אז אם כן, רואים מפה... קשה. אנשים עדיין יש את הזוהמה, מה קורה עם זה? זה השאלה. הרי גם בהתחלה, איך הגבר קיבל את הזוהמה, על ידי שלאדם לקח את חווה, אז הוא התחבר לזוהמה. אז מה קורה במתן תורה? שהגברים פסקה זוהמתן ונשים לא פסקה זוהמתן, אז איך יכלו להוליד ילדים בלי זוהמה? איך זה היה מסתדר? צריך עיון, בסדר? נתקדם. עכשיו יש לנו כאן על העניין הזה של נוח, כמה שנים נוח הוכיח את בני דורו. יש לנו שלוש דעות, שלוש דעות. יש פרק דר רבי אליעזר ויש מדרש רבה, שבפרק דר רבי אליעזר כתוב 58 שנה, במדרש רבה 120 שנה, זוהר הקדוש אומר 300 שנה. מעניין. חידוש גדול. הוא לא חזר לנו בתשובה. מה? 300 שנה הוא לא חזר בתשובה. מי זה הוא? הם. כן. וואי. 300 שנה, כן? אז ככה זה זוהר מעניין, אה? משם רבי חייא. רבי חייא אמר, 300 שנה הם נוח מטרה בהם ולא היו שומעים לו. כן? מעניין. אז זה על ה-120, על ה-120 ו-58, הרבי מלובביץ' מתרץ את זה יפה. אומר שבניית התיבה, יש כמה, בניית התיבה הייתה תוכחה. הרי האדם הקדוש ברוך הוא יכל להציל את נוח בלי לבנות תיבה. יכל לקחת אותו לאיזה מקום, לגן עדן, ולא חסר מקומות, לא מחסר עצות לקדוש ברוך הוא איך להציל אותו. וכמו שהוא מביא אצל גדעון, שאומר הזוהר הקדוש, אצל גדעון ראינו שחלק מהגיזה היה שם, היה רטוב וחלק היה יבש, הקדוש ברוך הוא, אם הוא היה רוצה, הכל יכול, יכול להשאיר חלק בעולם, שיהיה לבוא מבול. ארץ ישראל, לגוש מה ביום זה? זה לא כל כך, הזוהר אומר את זה גם. ארץ לגוש מה, יכול לקחת אותו לארץ ישראל? אבל זה לא, לא, נסביר. נסביר את זה רגע, ואומר הקדוש ברוך הוא יכל להסתדר איתו, אז למה הוא לקח אותו ועשה את התיבה? אז שתי הסברים יש לדבר. כל העניין שבניית התיבה זה היה בשביל להוכיח דורו. זה דבר מאוד גדול, אימתני, ולקח לו הרבה זמן עבודה. הוא היה עשה לך, היה לו כאן מצוות עשה, אומר הגאון הרב גוטשובר, היה אסור לו להיעזר באף אחד, כי אין שליחות לבני נוח. והיהודי לא יכול לעשות מצווה על ידי גוי, אי אפשר שגוי ישליח לך לעשות מצווה, וממילא אם היה לו חיוב לעשות תיבה, הוא היה חייב לעשות את זה בכוח עצמאי לבד, בלי שום עזרה. היום איך קוראים לזה? כחול לבן, אין? אף אחד לא עזר לו. זה שיגעון כזה, רואים אותו בונה תיבה לבד. וכמה זמן לקח לבנות התיבה? אז זה הרבי אומר, צריך לחשב את זה. לבנות את התיבה לקח לו 58 שנה, אבל לגדל את העצים, היה צריך לגדל עצים מיוחדים שיהיו בגודל של 150 מטר אורך, לגדל את העצים, אם אתה סופר מזמן גידול העצים, לקח לו 120 שנה. אז 120 שנה עם גידול העצים,
אחרי חתיכת העצים והתחלת בניית התיבה פיזית, לקח לו 58 שנה. ובן אדם יחיד ומיוחד שבונה תיבה, אז לוקח. אסור עזרה. אסור לעזור לו. כיוון שכתוב עשה לך, עשה לך, פירושו לבד. אסור היה לקבל עזרה. היה כאן עבודה קשה מאוד לבנות את התיבה. למה זה? בשביל להוכיח את דורו. כשבחור יכל להציל אותו, לא צריך להטריח אותו, לא צריך לבנות תיבה כל כך הרבה שנים. אלא זה בשביל להוכיח את דורו. לכן הוא עשה תיבה וכל הדבר הזה. כנראה שגם לא. מה, לאכל את החיות? נו, מה הבעיה? כתוב שם בתורה, יש מצוות עשה, לאכל את החיות? לא. פה כתוב, עשה לך. היה לו מצוות עשה, לבנות את התיבה. כמו שאתה לא יכול להניח תפילין שגוי יניח לך תפילין, נכון? כי הוא לא בא מצוות, הוא לא בא רחי. אז גם פה לא. יש לנו מגן אברהם מעניין, שאומר שאדם שבבין השמשות לא הדליק נרות שבת, אפשר להגיד לגוי. אומר, ויהודי יברך על זה. אה? זה חידוש. יש איזה ארצבי מדבר בזה. זה חידוש, אה? גוי עושה לך מצווה ואתה מברך עליו? חידוש. חידוש גדול. אבל הכל פנים, בסדר? אבל הזוהר אומר, עניין אחר. הזוהר אומר שהיה חייב פה מחיצות, כדי שכמו שכתוב אצל מי? אצל לוט. שהיה, המלאת הנפשך אל תביט אחריך. למה? היות שהמשחית נמצא, ואם היה מחזיר ראשו ומסתגל פה פנים אל פנים, יכול להזיק לו. לכן גם פה בטבע מה כתוב? ויסגור השם בעדו. שמה? שלא יתראה לפני המשחית ולא ישלוט עליו מלאך המוות. אומר זוהר הקדוש, רבי יהודה אמר, בזמן שיש מיטה בעיר, אל יתראה האדם בשוק, לפי שיש רשות למשחית להשחית את הכל. לפיכך אמר לו הקדוש ברוך הוא לנוח, לך תסתיר את עצמך ואל תראה את עצמך לפני המשחית שלא ישלוט עליך. אומר, מה תגיד שהיה שם המשחית? היה שם המים? אומר, היה נפתחו, לא תאום רבה, היה מים? אז אם כן, מה זה המשחית? אומר, אין לך דין בעולם שאין בו משחית, אלא שיש, כאן היה מבול והמשחית הלך בתוך המבול, כן? דוגמן הדבר זה גם כן קרונה. מה זה קרונה? יש לו ציור כזה, והוא חיידק, נכון? יודעים לצייר אותו, יודעים לראות אותו במיקרוסקופ או מה יודע מה, אבל זה משחית שמתלבש בצורה כזאת של פיזי של חיידק. חיידק זה גם כן סוג משחית שמתלבש בו. הרי המשחית הזה היה בעולם גם קודם, רק לא היה לו כוח איזה כל כך. עכשיו, לצערנו, במצב שהיה, זה היה לו כוח חזק, זה משחית שמתלבש במשהו פיזי, ואז זה בא מידי ביטוי. ככה הוא מסביר הזוהר, שזה היה בתיבה, זה מה שהיה במבול. אז אם כן, לומדים גם כן ממצרים, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. זה הגמרא במסכת בבא קמא דף ס', עמוד ב', אומרת, שכשיש מגפה בעיר, צריך לסגור אפילו את החלונות. שכתוב שמה, שעלה מוות בחלונות, לכן, צריך לסגור ולא להתראות, כמה שיותר אדם לא מתראה, ככה יכול להינצל. לכן, אצל מי? אצל נוח היה צריך לבנות תיבה. הקדוש ברוך הוא יכל להציל את נוח. למה אמר לו לבנות את התיבה? מה אמר לו? זה בשביל שיהיה לו מחיצות בפני עצמם. עכשיו, האזור הזה, האזור הקדוש אומר, שכל האזור הזה היה אזור קדוש של התיבה. ולכן הם יצאו משם צדיקים ומיוחדים. וזה מה שאומר שמאז נקראים בני אדם זה חסרון ובני נוח זה מעלה. עכשיו כאן נראה את הזוהר הקדוש איך שהוא אומר את זה. הזוהר אומר, וירא אלוהים את הארץ והנה נשחתה. אמר רבי חייא, בואו ראה, כשאשר אנשים זכאים, אני אומר את התרגום, ושומרים את התורה, הארץ מתחזקת והשמחות נמצאים בה. למה? כי השכינה שורה על הארץ וכל העליונים והתחתונים בשמחה. אבל כאשר האנשים משחיתים דרכם ולא שומרים מצוות התורה וחוטאים לפני ריבונם, כביכול דוחים את השכינה מהעולם, והארץ נשחתת, והשכינה אין השורה עליה, וזהו נשחתה. הארץ והנה נשחתה. מה טעם נשחתה?
כישורי הרוח אחר עליה המשחית את העולם. וזה מה שאנחנו אומרים, שישראל תנו עוז לאלוהים. אנחנו מקיימים את העולם. אלוהים זה השכינה. ואם חס ושלום ישראל נמצאים חייבים, נאמר רומה על השמיים אלוהים, אין את השכינה בארץ. כן? ככה זה אנחנו רואים בתורה, והיה מחנך הקדוש. סיפר לי פעם, אדם ירא שמיים גדול, שהוא חזר בתשובה. איך הוא חזר בתשובה? הוא היה בצבא, והרב מרדכי אליהו הגיע לבסיס לדבר איתם, והוא אמר להם, אתם יודעים, שבסיס יש לו קדושה כמו קדושת בית הכנסת. והתורה אומרת, והיה מחנך קדוש, ולא ראה בך ערווה דבר, ושב מאחריך. אז זה אומר שהמקום הזה של הצבא זה מקום קדוש, שצריך לדעת לשמור על זה בקדושה. ככה אמר להם. אותו אחד שמע את זה, מזה, מהמשפט הזה חזר בתשובה. זה היה מדהים, כן? איך להסתכל על הדברים? כן. אומר, וכל זה למה? בסיבת חמאס ושנאת חינם. וזה דור המבול שהיה חמאס ביניהם. שנאה ואיבה היו ביניהם. מה כתיב? והיר אלוהים את העץ והנה נשחתה. גזל, נכון? היה שם גזל, כמו שכתוב במדרש. היה אדם מלווה לחברו, נותן לו מטבע, שם בזה בוסם, הוא שם את זה באוצר שלו, והוא בגנב בלילה, לפי הריח היה יודע לחפש איפה המטבע שלו. כל מיני דברים היו עוסקים בגזל, עוד מה הם עשו? היו גונבים פחות משווה פרוטה. אדם היה בא מוכר בשוק, כולם היו באים טועמים פחות מפרוטה. כן. עד היום אני מכיר אנשים שמוכרים פיצוחים, מוכרים קטניות, שהם מתלוננים שיש להם הפסדים גדולים מאוד מזה. כל אחד בא טוען, הוא לא קונה. קונה ועוד דבר, זה עוד דבר, אבל... גם לא קונה כבוד הרב. כן, כן, לא משנה. ושקונה עוד מלך. גם לא, הם לא, הם עוד לא מצא חן בין, זה עושה לה הפסד גדול מאוד. לא פשוט הדבר הזה. מותר או אסור? אה? מותר או אסור? אסור, מה פתאום? כן, הוא מרשה ממש, אבל לפעמים אתה מבקש והוא בלית ברירה מרשה. כתוב בחוכמת מנוח, מבא ממציע, בדף זין, למה שונא מתנות יחיה? אומר, בגלל שאדם לפעמים נותן מתנה, והוא נותן את זה לא בלב שלם, אלא נותן את זה בחוסר באי נעימות, וזה נחשב כמו גזל. ולכן הוא לא שונא מתנות יחיה. כי המתנות לא תמיד ניתנים בלב שלם. לפעמים אתה אומר לבן אדם, אני יכול לטעום? לא נעים לו להגיד לך לא. אז לכן, זה גם חסרון. צריך להגיד לבד. כמו... אה? זה משהו אחר. כן. אז זהו, עכשיו אם כן, אז הם היו מיוחדים, גם גונבים פחות משווה פרוטה. כאן האור החיים עומד על זה, מה זה גונב פחות משווה פרוטה? הרי בן נוח נהרג על פחות משווה פרוטה. רק בישראל לא נהרגים על פחות משווה פרוטה. אין דין השווה. אבל בן נוח נהרג על פחות משווה פרוטה. מה הם הרוויחו בזה שגונבים משווה פחות משווה פרוטה? אלא... לא שהיה פה גדר הלכתי, היה פה גדר שאי אפשר לתבוע אותו. אדם לא יכול לתבוע מישהו הפחות מפרוטה. לא שהוא פטור מזה, אלא זה גדר כזה. פחות מפרוטה חייב את השמיים, בטח. בואו רואה כתוב, והארץ אלוהים את העץ, הנה נשחתה. נשחתה ודאי, בזמן שנתרבו החטאות האנשים בגלוי, ברגע שאנשים חוטאים בגלוי, הארץ תשים פניה כמו נקבה חצופה שאין לה בושה מהכל. וזה מה שאומר הפסוק בישעיה בפרק כ"ב, והארץ חנפה תחת יושביה. כן? זה גדר של חנופה שאין בושה. וזה כל זה מתי? שיש חטאים של אנשים בגלוי. וזהו, וירא את הארץ כי נשחתה בוודאי. למה? כי השחית כל בשר דרכו על הארץ. כן? אומר רבי חייא, מה היו חוטאים? והחל האדם לרוב בפני האדמה ובנות יוולדו להם. אומר, היו מהלכים ערומים לעיני כל. וזה מה שכתוב, ויראו בני האלוהים את בנות האדם. כן? ממש היה שם חטאים גדולים. רבי יצחק שאל את רבי שמעון,
מה זה שכתוב ותשחרר את הארץ לפני האלוהים? אם אנשים חוטאים הארץ מחתה, אז זה מה שאומר, ואמר לו לפי שכתוב, כי השחית כל בשר דרכו על הארץ, ותטמע הארץ ויפקוד עוונה עליה, אלא בזה שאנשים חוטאים על הארץ, אז זה משחית את הארץ. וזה ממשיך הזוהר הקדוש ואומר, שלכן הקדוש ברוך הוא היה צריך לטהר את העולם. איך זה מתארים את העולם? זה על ידי המבול. הקדוש ברוך הוא יכל להפוך את העולם בצורה נחמדה. אנחנו לא צריכים לתת עצות לקדוש ברוך הוא, אבל רואים איזה יופי הוא עשה בסדום. הנה סדום, לא היה צריך עבודה קשה כזאת, זה ממש עבודה קשה, כביכול, להוריד, לעשות מבול. המבול לקח שנה שלמה, 40 יום המבול היה, אחר כך עד שהמים יעלמו, לקח שנה שלמה, עד שי"ז בחשבן שנה הבאה, רק אז הפסיק נוח יצא מהטבע. השנה שלמה העולם היה מושבת, הקדוש ברוך הוא יכל לסדר את זה צ'יק צ'ק, מה הבעיה בשביל הקדוש ברוך הוא לסדר דברים? להשאיר רק את נוח ולהפוך את העולם, ויכול אחר כך להשאיר איך שהוא רוצה. למה היה צריך את המבול? אלא המבול זה בשביל לתאר את העולם. ולכן זה היה 40 יום כנגד 40 שעה. העולם היה מושחת, העולם קיבל את הארץ נטמעה, אז צריך היה לתאר אותו. איך מתארים אותו? זה על ידי המים. מים יש להם כוח סגולי של טהרה, ועל ידי כל המים, לכן ככה זה נטהר, כן? אז אומר, כן, עכשיו אומר, המים האלה, הם היו אנשים גדולים מאוד. לפני המבול הם היו אנשים גדולים. אומר הזוהר, רב חייא ורבי יהודה היו מלכים בדרך. איפה? מעניין, בארץ ישראל הם היו, לא בחוץ לארץ, או שמדובר בחוץ לארץ. רב חייא היה בחוץ לארץ ועלה לארץ ישראל. הלכו בין הערים ומצאו בין הערים עצמות של אנשים שהיו מאותם של דור המבול. מצאו עצמות כאלה. ופסעו 300 פסיעות בעצם אחת. פסיעה זה אמה, נכון? כמה זה פסיעה? מטר. מה? חצי מטר. לא, כמה זה פסיעה? פסיעה זה מטר או אמה? אמה, חצי מטר. אז זה 300 פסיעות, זה 150 מטר עצם אחת. ותמו, אומר, וזה שאמרו החברים, שלא היו יראים מדינו של הקדוש ברוך הוא. וזה מה שאומר הפסוק באיוב, ויאמרו לאל סור ממנו ודע דרכך לא חפצנו. מה עשו? ברגע שהתהומות התחילו להוציא מים, היו סותמים ברגליהם את המעיינות. היה להם רגליים כאלה גדולות, אם הרגל לא היה 150 מטר אורך, אז זה אומר עם הרגל, עם הכף רגל, שהם סתמו את המים של התהום שלא יכול לצאת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? המים היו רותחים והפשיטו את העור מהם, וככה לא יכלו לעמוד בהם עד שנשמטו ונפלו לארץ וימותו. זה היה התוכנית שלהם, היה להם תוכנית שהם יעצרו, אפילו אם יצא מים, אומר, הנה הוא עושה טבע, אומר, מאיפה יצא מים, מה יהיה? אנחנו, היה תוכנית, כן, לסדר דברים, לעצור את המים, מה הבעיה? רק עם הכפות רגליים שלהם יכלו לעצור את זה, כן? בפלפלות. אז זה מעניין שנשארו עצמות מזמן המבול, זה מעניין. איך יכול להיות? זה מוזר, נכון? כי הכל נמס. המים היו רותחים והמיסו את העולם. המיסו לגמרי והימחו. הכל הפך להיות מחוי. לא נשאר זכר מהעולם. הכל נמחה. וזה מה שהחז"ל אומרים. עכשיו אנחנו באים לסוגיה. זה גמרא מסכת זבחים, בדף קוף. יש שם מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש לכאן ולכאן. האם ארץ ישראל היה מבול או לא היה מבול? זו סוגיה בפני עצמה. זבחים. ארץ, יש דעה, זה לא פשוט. כן? זבחים קוף י' ג'. קוף י' ג'. דעת רבי יוחנן שלא ירד מבול בארץ ישראל. אבל ריש לקיש אומר שכן. זה לא פשוט הגמרא שם, יש ראיות לכאן ולכאן. לרבי יוחנן, בארץ ישראל, אומרת הגמרא, לא היה מבול. אז איך מתו בארץ ישראל? לא נשאר אף אחד.
אומר רבי יוחנן שמתו מהאבל. כל העולם היה סאונה אחת גדולה, היה חום, ברגע שיש חום אין אוויר בעולם. המים היו רותחים, כל העולם היה רותח, ברגע שיש רתיחה כזאת חזקה לא היה חמצן. לא היה חמצן והם מתו בגלל שלא היה להם אוויר. כן? ורשי כותב, אבלה שנבלעו בעולם כולו בתית, מה שכן בארץ ישראל, וקברום לאחר המבול. זאת אומרת, בכל העולם כולו מתו ונבלעו והתמסמסו, מה שכן בארץ ישראל, רק מתו שלמים, ולא, היה צריך לקבור אותם. לא, הם נשארו, וזה מה שהיה, הנה. רבי חייא ורבי יהודה שהיו בארץ ישראל מצאו אחד מהעצמות, כי אלה שלא הספיקו לקבור, נשארו איזה כמה עצמות. אבל רגע, יש לנו עוד גמרא בקידושין, לא, נוח איפה היה, קשה לענות. הררי הררת, אתה יודע איפה זה, כן? זה שם כן, שם היה טבע ירדה. אבל איפה הוא התחיל, איפה זה, קשה להגיד משהו. אבל הרר, עכשיו שאמרתי שמצאו את הטבע של נוח. כן, כן, זה קיים, מזמן זה קיים, כן. אבל עכשיו, שזה... שנים יודעים את זה, מאות שנים יודעים את זה. כן, כן, זה מחקר ידוע. כן. רגע. כן, כן, הכל לפי המידות כמו שצריך. כן. זה מכוסה בקרח. מכוסה בקרח. כן. התמונות לוויין רואים את זה, בתמונות, לא שזה פיזי. כן. בוא נחזור. ככה, יש לנו גמרא מסכת קידושין בדף נון, הגמרא אומרת למה נקרא בבל שמה שנער, שננערו לשם מתי המבול, למה צריך לנער אותם? כל המתים של המבול של ארץ ישראל, נערו אותם לבבל, בבל זה מקום מצולע, מקום נמוך, הכל המתים של ארץ ישראל של המבול ננערו לבבל, שמה צריך לנער אותם? מה, אי אפשר למות בארץ ישראל? אלא לפי מה שאמרנו זה מתחיל להיות מובן, למה? איזה יש לנו תשובת הרדב"ז להסביר את זה. מה זה ארץ לא גושמה ביום זעם? לא היה מבול בארץ ישראל. מה הכוונה? וכי היה, אומר הרדב"ז, וכי היה מחיצות, היה סכר שהמים של כל העולם לא יגלשו לארץ ישראל? זה לא ייתכן. מה? אז ארץ ישראל התמלא במים, וגם כתוב, זה מדרש רבה בפרשת עקב, לא יהיה בך עקר ועקרה ובי ואמתך. אל תקרא בי ואמתך, אלא בבהמים שלך. מה זה בהמים? אדם שהוא עגלון, לוקח עגלה. זה בהם. ומה הסיפור? הלך שם רבי יונתן, ישב בעגלה, וידו ישב שומרוני. עברו ליד הר גריזים, אמר לו השומרוני, לרבי יונתן, אתה יודע, זה הר קדוש. אומר לו, מה הסיפורים שלך? איזה סיפורי סבתא אתה מספר על ההר הזה? אומר לו, על ההר הזה לא ירד מבול. אוקיי? מה? לך תתווכח על שטויות, כמו שאומרים. הוא מספר סיפורים. הוא לא יודע מה לענות לו. סיפורי סבתא. כן. מה תענה לו? אמר לו, הבעם, לרבי יונתן, אני אענה לו. הוא היה יהודי. כמו שקוראים לזה בעל בית. אמר לו, אני אענה לו. אמר לו, מה? אומר לו, תגיד לי, האם זה תחת השמיים הר גריזים או על השמיים? אומר לו, תחת השמיים. אומר, כתוב, וכסו כל הערים אשר תחת כל השמיים. מה אתה מספר סיפורים של הר גריזים לא ירד מבול? כן. קרא עליו, לא יבך עקר בעקרה ובי והמתך. שידע לענות, אדם שיודע לענות זה עקר. לא יבך עקר בעקרה אפילו בבעמים שלך. זאת אומרת שכולם יודעים את הכל, יודעים לענות, לפעמים מה שהחכמים לא יודעים, אדם פשוט יודע לענות. איך שיהיה, אתה רואה שארץ ישראל כוסתה במים, כן היה מים בארץ ישראל, וזו סברה פשוטה, מה, וכי היה מחיצות, היה סכרים שהמים לא ישפכו לארץ ישראל? אלא ההסבר הוא, לא, אבל זה המים, העולם מתמלא במים, אין סכר שיעצור את זה. אלא ההסבר, חמש האמה מעל ההרים. אלא אומר הרדב"ז, הרדב"ז אומר שההסבר הוא שפה לא היה מים רותחים. שלא ירד מבול בארץ ישראל, פירושו שלא היה מים רותחים, היה מים קרים.
מה שאין כן בחוץ לארץ, היה מים רותחים. אז זה מסביר שמצאו את העצם. רגע, לאט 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 לאט. אבל זה מובן, למה היה צריך את כל, מה? את כל המתים של ארץ ישראל, לנער אותם לבבל. למה נקרא שמה שנער? בגלל שנערו את כל מתי מבול לבבל. למה צריך לנער אותם? מה הבעיה למות בארץ ישראל? אומר לך, כי צריך להמיס אותם בחום. בארץ ישראל היה מים קרים, או כלי שני, כבר זה עירוי. לא כל כך זה. לכן היה צריך לנער אותם לבבל, ושם התמסמסו באמת, הוא מובן? אז זה כאן קצת קשה, מה רבי יוחנן בא אומר לי, איך הם מתו בארץ ישראל? הוא אומר, מתו מהאבל. למה, מה צריך להגיד את זה? כאילו, אולי הכוונה היא גופה, שהם מתו בזה שהם ננערו אחר כך ירדו לבבל. טוב, או שזה גמרות סותרות ומשהו כזה, אבל זה פחות או יותר התמונה שהייתה, בסדר? עכשיו, דבר שני, יש לנו כאן דבר תמוע, שגמרא אומרת שנשאר לנו חלק מהמבול. מה זה נשאר לנו חלק מהמבול? זה חמת טבריה, נכון? ככה כמו שרש"י מביא לנו את זה פה. אם בארץ ישראל לא היה מבול ולא היה מים רותחים, מה לחמת טבריה ולארץ ישראל? אבל זה גיהינום של המבול. זה מבא מהמבול. זה לפני המבול זה לא היה. זה נשאר לנו מהמבול, לכן יש שם גופרית. כן, חמת טבריה יש שם גופרית. למה? כי בגיהינום יש גופרית. כמו שכתוב איפה? בסדום, גופרית ומלח. אז אם כן, מה זה שיש לנו את חמת טבריה? צריך אולי לומר שחמת טבריה זה על הגבול של ארץ ישראל, שהרי מעבר הירדן זה חוץ לארץ. כמו שיש לך היום, איך קוראים למלון הזה? בטבריה. כינר. כינר זה חוץ לארץ. עבר הירדן, הגולן, זה חוץ לארץ. אז בגבול של ארץ ישראל, לכיוון חוץ לארץ, בגבול של ארץ ישראל, כלפי חוץ לארץ, זה נקרא, התחיל להיות מים רותחים. זה על הגבול. לכן חמת טבריה זה על הגבול. באמת בישראל לא היה. רק על הגבול, שזה חמת טבריה היה. משם התחיל המים רותחים. מה? כן, זה עכשיו חוץ לארץ. כן. עבר הירדן, עבר הירדן. עדיין לא, סוריה זה כיבוש יחיד, רק יותר מחירה תופס שם יותר חזק. בסוריה יש קינה לגוי להפקיע מקדושת הארץ בטוח, כן? עכשיו, ביפה תואר על בראשית כותב לי, שלכן אווירת ארץ ישראל מחכים. מה העניין של אווירת ארץ ישראל מחכים? כי לא המים רותחים פה, ולא נהרס האוויר של העולם בבריאת העולם. כל העולם, כולו האוויר נהרס, נפגם, על ידי המבול. המים רותחים הרסו את האוויר. מה שאין כן בארץ ישראל שלא היה מים רותחים, לכן האוויר בארץ ישראל הוא אוויר טוב. האוויר לא התקלקל, נשאר אותו. עוד פירוש יש, למה? פעם פירשנו מה עוד פירוש יש? למה אווירת ארץ ישראל מחכים? וגם משה רבנו שיסתכל על האוויר של ארץ ישראל. משה הסתכל, מעשה ידי משה קיימים לעולם. היות שמשה הסתכל על ארץ ישראל לאורכה לרוחבה, קידש את האוויר. ועד היום זה ככה, זה ידוע, שארץ ישראל זה מקום של אנשים חכמים. שאלה לאיפה לוקחים את החוכמה, אבל זה בטוח שזה אנשים חכמים. סבא היה אומר, שהוא נוסע לחוץ לארץ, אומר, הילדים שם טיפשים. אומר, הילדים של ישראל זה ילדים חכמים, בחוץ לארץ זה על הפנים, כן. מה אומר? אנשים הולכים ללמוד שם, אני לא הבנתי. מי הולך ללמוד? חוץ לארץ לא לומדים. הולכים ללמוד שם, בגלל שהרמה שם הרמה נמוכה. יש לי שכן, כל הבנים שלו. זה ידוע, זה ידוע. רמה נמוכה. זה ידוע, הרבים לא מקבלו את ההכרה שווה. אוקיי. מה? במה? אוויר? כן, אבל לא היה מים רותחים פה, כן. כל העולם היה רותח, חוץ מפה, פה היה קר. לא, הרתיחה צריכה להיות מלמטה. זה לא טוב, כדי להרתיח מים. אז ברגע שיש לך מלמטה גופרית וחום מלמטה, זה נשאר מים רותחים. צריך כל הזמן לחמם את המים. זה לא שיש לך מים חמים והם נשארים חמים. בעולם כולו, לא, האוויר, אז היות שבעצם היה מים קרים, אז האוויר נשאר.
האוויר נפגע מחמת ההבל, וזה מה שאומר רבי יוחנן מההבל. ההבל שהיה בעולם, ובאמת איך סיחון ועוג, איך שרדו, נשאר מיתר הרפאים, אז הוא הכניס את האף שלו לתוך הטבע כדי לנשום. רק בטבע היה חמצן, כן? אז השפיץ של האף נכנס בחלון. זה עוד סיבה לחלון. כן. לא, אבל עד ארץ ישראל מחכים. שמע עלה לירושלים, אבל עד ארץ ישראל מחכים. כל ארץ ישראל זה אווירה מיוחדת. יש שאלה למה, גם זה ביפה תואר אומר. חז"ל אומרים, ימים, רש"י הביא, אין עוד דג שדומד, טעם דג שעולה באספמיה, לדג שעולה בעכו. אז אומר שהמים ששותים הם מחכימים את האדם. איזה סוג מים אתה שותה, זה מה שמחכים אותנו. מעניין, כן. ככה יש שיטה כזאת, שזה החוכמה באה מהשתיית מים. זה דברים שוליים לגמרי, שלא שמים לב אליהם. איפה אתה שותה מים, וזה נותן לך את החוכמה. כן? בסדר. מובן? הלאה. מה עוד יש לנו? מה, מה? מה, פירות? דגים. למה זה הקיבוץ הזה? מה זה? איפה זה? זה יכול להיות חוץ לארץ. זה יכול להיות חוץ לארץ. כן? לא, אזור בית שאן זה מחלוקת על האזור הזה. כן, יכול להיות שזה אזור חוץ לארץ בכלל. מעניין להראות את זה. בסדר? זהו. זה ידוע שהעניין של הפירות של ארץ ישראל יש בהם טעם מיוחד. ואין ספק בזה. כן? ארץ שבעה, איך כתוב? את החיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון. יש בזה שאלה. הרי רואים לכאורה, רק לכאורה, שמשל בבל עיר התמרים וכדומה. אז יש בזה כמה הסברים. קודם כל להגיד שכל המינים ביחד במקום אחד זה החידוש. יכול להיות שיש מדינה שיש שם סוג זן מסוים טוב, אבל רק זה, שאר הדברים לא. פה יש לך את כל המינים בבת אחת. זה מעלה. עוד יש פירוש בזה, שכל הברכות של העולם כולו ניזון בזכות ארץ ישראל. וצריך לדעת לזרוע במקום הנכון, כמו יריחו עיר התמרים. זה המקום המסוגל לתמרים. גם בארץ ישראל תלוי איפה, לא כל מקום מסוגל להכל. ושלמה המלך בחוכמתו היה יודע איפה המקום מסוגל. והיה יודע גם מאיפה יוצא זהב. והיה נוטע אילנות שמוציאים פירות של זהב. ככה מובן, בגמרא ביומא, נכון? גפן, אתה גפן של זהב, ממנו היו הכהנים לוקחים ומתעשרים. הוא היה יודע איפה הערוץ של זה, וזרה שם אילנות שהיו מוציאים פירות של זהב. בבית המקדש זה היה. בבית המקדש. שלמה אומר, שביעית, כן. בני, אם היה דבר כזה, היו משאירים לך את זה? אחרי. שאתה שואל. לא משנה, לא, אנו ממשיכים, נו, נו. היום רואים בחוש שארץ ישראל זה המקום, קודם כל שאין יושבי עליה שלא היינו פה בארץ ישראל, הכל היה חריב. כמו שהרמב"ן אומר, והארץ תשעה שממה, זה היה מופת חותך, אומר הרמב"ן, שכל עוד שיהודים לא היו בארץ ישראל, לא היה פה גידול, לא היה פה, הכל היה שממה. ועד היום, אזור קו הירוק, כלומר קו הירוק, שבמקומות של הערבים אין ירוק. איפה שיש יהודים יש ירוק, איפה שאין יהודים אין ירוק. קו הירוק, ככה קוראים לזה, כיפשו אותו, כן? זה מופת חותך, איפה שיש יהודים יש ברכה. מה אתה אומר? כל הברכה באה בשביל ישראל. אבל גם בתוך ישראל צריך שיהיו זכאים יותר. איך הגמרא בסוף סוטה אומרת? משבת לטהרה, בטל טעם של הפירות. זאת אומרת, יש פירות גינוסר, יש טעם של הפירות. כמה טהרה יותר יש בעולם, ככה טעם בפירות יש יותר. זה גם אנחנו עוד רואים, צריכים עוד, יש לנו מה להשתפר. אבל היום הדבר הפלא הגדול ביותר, שאנחנו עם ישראל היום מספר אחד בעולם בתמרים.
אפילו עיראק, בבל, עיר התמרים, קונים תמרים מאיתנו. כמובן, דרך עזה, לא ישירות, דרך אמצעי. אבל אנחנו משווקים מספר אחד של תמרים. בקעת הירדן מלאה בתמרים בצורה מדהימה. זה התמרים שלנו הכי טובים. כן? ועוד הרבה גידולים שיש לנו, החיטה שלנו הכי טובה, כל הדברים, זה משהו מיוחד. כן. ההורים מספרים שהם יצאו מחוץ לארץ, אז הערבים בחוץ. אל תלכו את השירות. אמרו להם, אתם כמו מלח, כמו מלח לבשר. אתם תלכו להישאר פה כל ברכה. ככה זה בפולין, בכל המקומות. איפה שיש יהודים יש את הברכה, איפה שאין, אז אין. אבל בתוך היהודים יש את הקדושה ואת הערה. איפה שיש את הקדושה והטהרה, שם יותר יש את הברכה. אצל הספרדים בצפון אפריקה, מצב של אין טהרה. לא, טהרה... כמעט ולא היה, כולם... אני מדבר, לא. אם היית מסבר, מה זה חילוני? מה זה חרדי? לא היה מושגים. יש מושג של יהודים, יש מושג של גוי, זהו, זה המושגים. כן, היה סיפור, יש שכונת שערי חסד. שכונת שערי חסד, ופה, ליד רחביה. היה הרב הגדול, הרב יעקב משה חרלאפ, הוא עלה מחוץ לה, היה רב השכונה. ואז היה יהודי אחד שעבד שם בשבת, היה חופר עם מעדר בשבת. והחתן שלו ראה את זה ובא מזועזע לרב ואמר לו, בשכונה יש יהודי חופר עם עט בשבת, עם מגרפה. ומיד הרב יצא בחוץ לראות את המחזה המזעזע, וכשהרב ראה את זה הוא התחיל לבכות. ואז הבן אדם הזה שחופר בשבת אומר לו, מה אתה בוכה? אומר לו, לא האמנתי לראות בארץ ישראל שיש דבר כזה חילול שבת. ואז אותו יהודי התרכך והזמין אותו לסעודת שבת וחזר בתשובה. כן, זה סיפורים שהיו. אבא הגיע לארץ, למושב, חזר את ירושלים. מחרת בבוקר, הביאו אותם בלילה. מחרת בבוקר אמר לי, אם אני נוסע לירושלים. הגיע לירושלים, חזר הביתה, חזר מזועזע. אמר לה, ירושלים הולכים בלי כיסוי ראש. ירושלים הולכים בלי כיסוי ראש. יהודים בלי כיסוי ראש. מה היה אומר היום? כיסוי ראש עוד נראה. לא לדבר הרי, הכל טוב. היום יש לך מעלה שכל השלטון הרשע הזה שעושים להשחית ומה לא עושים, וכל כך הרבה שומרי תורה מצוות יש, זה משהו שלא חוץ לדרך הטבע. כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. בסדר? אנו חוזרים לעניינים. אז זה הזוהר הקדוש מזהיר אותנו, זה מה שקרה לנו לצערנו עם כל הקורונה וכל מה שקרה פה בעולם כולו. למה? כמו שאומר התורה, ברגע שעושים חטאים בגלוי, אז בגלל זה בא העולם נהיה מושחת, הארץ ניתן פגומה, וזה מה שקורה בעולם. לצערנו הרב, העולם כולו התחיל לקבל אידיאולוגיה מחטאים חמורים, כמו שכתוב ברש"י, בפרשה הקודמת, כן? מה היה החטא של דור המבול? נכון? איך אומר? הפסוק מדבר נחמד כזה. ויראו בני אלים את בנות האדם, כי טובות הנה, ויקחו נשים מכל אשר בחרו. מה הבעיה לקחת נשים מכל אשר בחרו? מה החסרון? מה אתה רוצה? אומר לך רש"י, מכל אשר בחרו. מה זה? איך אומר? רגע. אף בעולת בעל, אף הזכר והבהמה. זאת אומרת, כל העניין הזה של לשנות את ענייני המין, היום עשו מזה עניין חברתי. כן? חברתי. זאת אומרת, אסור לך לדבר על זה. כי אתה נגד החברה וכדומה, ממש הפכו לך את התועבה, להפוך את זה לחלק מאידיאולוגיה וחלק מעולם, וזה בכל העולם כולו. כל העולם כולו נותנים את זה לגיטימציה גדולה בזמן האחרון, ולכן זה לא פשוט לבוא ולומר, מאוד פשוט לבוא ולומר, שכל המגפה הזאת שיש בעולם, שלא יודעים מתי היא תיגמר ואיפה הכיוון שלה עד שיבוא משיח, כל זה למה? בגלל הדבר הזה שהעולם נהיה מושחת, השחית כל בשר. מה זה הדבר הזה? לבוא לתת לגיטימציה לחוטאים ולעשות את זה דבר חיובי. זה דבר שהוא לא פשוט בכלל. וזה ההבדל גדול שהיה פעם, בין פעם להיום. אומרים, המשוגע של פעם היה. משוגע של פעם ביום שלישי היה יוצא בחוץ וצועק עוד מעט כניסת שבת. וצועק על האנשים, מה? עוד מעט שקיעה, ומה אתה עושה פה? וצריך לחלל שבת. למה? היה קדושה, היה טהרה, אז המשוגע, חושב שכבר כניסת שבת ביום שלישי.
אבל היום לצערנו המצב הוא שצועקים בחוץ חטאים. אז זה אומר שהחסרון הוא בכולם. אם המשוגע זה מה שצועק בחוץ, אז זה אומר שהחסרון הוא יותר מהותי. החסרון הוא הכללי בעולם, כן? לכן צריך אדם לדעת שזה לחזק את התחום של זה של התארה בעולם, שכמעט אור דוחה הרבה מן החושך בשביל הדבר הזה, כן? אחר כך אומר, והקימותי את בריתי איתך ובתה אל הטבע. אומר הזוהר הקדוש, אומר רבי אלעזר, כל זמן שאנשים דבקים בברית של הקדוש ברוך הוא, לא עוזבים אותו, אין אומה ולשון בעולם שיכולים להרע להם. ונוח התחזק בברית הזה ושמר אותו. וזהו, והקימותי את בריתי איתך. לפיכך הקדוש ברוך הוא שמרו, וכל בני דורו לא שמרו את הברית, ולכן העביר אותם הקדוש ברוך הוא מן העולם. אומר, ולכן באותו חטא ממש שחטאו, בדמיון זה נמחו מן העולם, ברותחים קלקלו, ברותחים הקדוש ברוך הוא הרג אותם. אומר רבי שמעון, אין לך דבר רע בעולם שהקדוש ברוך הוא מתקנא עליו, כמו חטא פגם הברית, שנאמר, חרב נוקמת נקם ברית. בואו ראה שלא יתמלא חטא שדור המבול, אלא שחטאו בהשחטת זרם על הארץ, אף על פי שגוזלים מזה מזה. אז איך הוא אומר? לא נתמלא שעתם, רק על הדבר הזה. ותמלא הארץ חמאס, הוא כתוב כמלא הארץ חמאס, ובמקום מקום, ותשחט הארץ לפני אלוהים, עניינים השחיטה, מידה כנגד מידה, וחטא ההשחטה. זה השחטת העולם, כן? זה גדר של השחטה. וזה אומר, ויש אומרים, הפוך, שלא נתמלא שעתם, רק בגזל, בחמאס. והיו רעים לשמיים ורעים לבריות. בואו ראה כמה הם אמונים למעלה שנפקדים על הקולות מאלה המוסרים דין על חברי בשביל הרעה שעושים להם. כן? מה זה? מוסר דין לשמיים. אומר מלא ארץ חמס מפניהם, עניינים משחיתם את הארץ. זה בעיה לבוא ולהכניס את הקדוש ברוך הוא שיעשה דברים בעולם. זה מה שקרה שבזמן, זה אחר כך בדור הפלגה, נכון? בזמן שאין דין למעלה, יש דין, אין דין למטה, דין למטה, יש דין למעלה. וזה מה שאמר אני, הקדוש ברוך הוא, הרדנה והראה. הקדוש ברוך הוא ראה שיש את ה, מה שקורה שם, איך כתוב, הרדנה והראה, איפה זה? זה בסדום, סליחה, זה פרשה הבאה. ברגע שיש חסרון גדול כמו סדום, הרדנה והראה, אומר בוא נראה אם יש שם דין, אם אין שם דין, הכל מושחת, אז הקדוש ברוך הוא צריך להביא את הדין שלו לעשות סדר, וזה חסרון גדול שהוא צריך להביא את הדין שלו. וזה החסרון שאדם מוסר דין לשמיים. מה זה מוסר דין לשמיים? שהוא מערב את הקדוש ברוך הוא, שהוא יעשה פה סדר, זה חסרון גדול לערב אותו. כלומר יש שאלותים בשמיים. כן, זה צריך להיזהר מהמיניון. סול מוסר דין לשמיים. כי כל עוד שאפשר, אל תערב אותו. מה? לא, לא. לא, לא מערבים, לא מטריחים כביכול את בורא עולם, ואם עושים את זה, זה חסרון. ומי אמר שאתה צודק? וזה מה שעשתה שרה, ישפוט השם ביני וביניך. אדם לפעמים לא רואה נגיע עצמו, אדם חושב שהוא צודק. אדם, אז מי אמר שאתה צודק? מה אתה מערב את הקדוש ברוך הוא? בוא נלך לשלישי וישפוט בינינו. למה צריך לערב את הקדוש ברוך הוא? ברגע שמערבים את הקדוש ברוך הוא, והאדם הזה לא צודק, הוא ייתן את הדין ראשון. וזה מה שקרה עם שרה. שרה באה ואומרת לאברהם, ישפוט השם בני, חמסי עליך, ישפוט השם בני וביניך. איך כתוב במדרש רבה, שרתה אותו כמו נמיה. ככה, עד כדי כך. אבל מסרה דין לשמיים, שילמה את המחיר, לכן היא מתה מוקדם. מה העניינים? קורא סדר, אה? לגיטימי. מה? מה בעלה ואז מה השאלה? מה? לא, אתה רואה? ברגע, זה לא היא רוצה לעשות לו רע. לא היה כאן, הרי היה כאן ויכוח גדול, אם יזרוק את ישמעאל, לא, לא. הוא רחז שלא. היא באה ומפעילה פה אלימות, ואומרת לו, אתה לא שומע לי, אתה לא מוכן, ישפוט השם ביני וביניך. לא היה מה שיעשות. והיא שילמה את המחיר, למרות שהקדוש ברוך הוא הסכים איתו. והוא אמר, כל אשר שמע לך שרה שמע בקולה, ובאמת זרקו את ישמעאל,
אבל היא שילמה את המחיר, לכן היא מתה. כדי כך שבעל הטורים אומר שלבכותה חסר כף קטנה, למה? הורידו לה 20 שנה מחייה, הייתה צריכה לחיות 147, ועוד יש לה דין מאבד עצמו לדעת שאין מספידין אותו. בזה שהיא מסרה דין לשמיים, היא התאבדה. היא מתה מוקדם, אז לא מספידים בן אדם שהתאבד. בעל הטורים, ככה אומר. אני אומר לך מה כתוב, מה השאלות, מה שכתוב, ככה אומר בעל הטורים. הרב, אם השם הסכים איתה, אז הוא שואל, מה נעשה? אפילו, אתה רואה, שאלה צריך לערב אותו. השם הסכים איתה, בסדר. יכלו להסתדר כאן, אז מה הסבר? שאלה יפה מאוד אתה שואל. כנראה היה אפשר להסתדר גם בלי זה. היא יכלה לשכנע את אברהם שהיא צודקת גם בלי זה. בובן? אדם הראשון, באמת היה צריך לזרוק את ישמעאל. היא צדקה. אברהם אבינו לא קלט את זה, היה צריך להסביר לו את זה בשלבים, היה צריך להחדיר לו את זה. לא, היא עשתה את זה בפזיזות, והרווה את הקדוש ברוך הוא במקום שלא צריך. היה אפשר להסתדר. אם אי אפשר להסתדר, מותר למסור דין השמיים. אם אי אפשר להסתדר, מותר. אבל אם אפשר להסתדר, אז לא. לא פשוט הדברים האלה. אז יש הרבה פעמים שאדם מוסר דין השמיים ונפגע בעצמו. גם מי אמר שבן אדם צודק? ראינו את זה הרבה פעמים, אדם לא רואה נגיע עצמו. בפרט שמגיעים לחושב משפט דיני ממונות, אדם חושב שהוא צודק, וזה חסרון גדול. אדם לא רואה נגיע עצמו, זה צריך לדעת להבין את זה, שלא בטוח שאתה צודק. כמה שאתה בטוח, תהיה בטוח, אל תהיה בטוח. שתבין שלא בטוח שאתה צודק. ואז יש מקום לשאלה שלישית. בוא נלך למישהו שלישי שישפוט בינינו, נראה איפה זה עומד. בסדר? עכשיו, אומר, אנחנו ממשיכים. אומר הזוהר הקדוש, רבי אלעזר שאל את רבי שמעון אביו, למדנו, בזמן שהעולם מתמלא בחטאות האנשים, רגע, אז יצא לנו כאן בחוקת בחז"ל, האם נחתם דינם על החמאס או לא? רש"י בא ואומר, קץ כל בשר בא לפניי. כל מקום שאתה מוצא זנות ועבודה זרה, אנדרמוסיה באה לעולם. והורגת טובים ורעים. אז מה היה שמה? קץ כל בשר, מה? זנות ועבודה זרה. מיד הפסוק ממשיך, כי מלא הארץ חמס מפניהם. לא נחתם גזר דינם, אלא על הגזל. תחליט מה קורה פה. התחלת עם זנות ועבודה זרה, ואתה מסיים איתי על הגזל. ועוד שאלה שנייה, אם הורגת טובים ורעים, איך נשאר נוח? אז לפי הזוהר מובן שזה אסור לו טבע, שיהיה לו מחיצות, שיזהר, שלא יצא מהבית, שיהיה לו מחיצה בפני עצמה, כי הורגת טובים ורעים. אבל יש פירוש נפלא ככה. אומר שבעצם מעלה הארץ חמס מפניהם, הרי הקדוש ברוך הוא חיכה למבול 120 שנה, נכון? נחתם דינם לפני 120 שנה על החמאס, על הגזל, שיהיה מבול. לא נחתם דינם אלא על הגזל. ואז נגזר שנוח ינצל. ונוח מצא חן בעיני השם, אז היה תוכנית לעוד 120 שנה, כן? תוכנית ממשלה. עוד 120 שנה מבול, ונוח יהיה לו תיבה והוא ינצל, נכון? אבל בינתיים במאה ה-20 שנה העולם הלך והידרדר והתמלא בזנות ועבודה זרה וזהו קץ כל בשר בא לפניי. וזה הנס שהיה פה, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, מלאה בעבר. לא נחתם דינם אלא על הגזל. לא נחתם דינם אלא על הגזל ולכן נשאר נוח. אבל אחר כך מה שקרה, קץ כל בשר, זנות ועבודה זרה, ועכשיו כבר זה אין מקום. אבל היות שכבר נחתם גזר דינם בעבר, אז הכל בסדר. לכן נשאר נוח, מובן? אז הפסוק מסדר את עצמו ומסביר את עצמו בצורה יפה מאוד. כן. מה? חמאס, חומס, חומס, כן. כן, זה זנות, זה הוא חומס, הוא רוצה... גם זה עבוד, זנות זה גניבה. זה גניבה. הגניבה הזו זה למעשה, זה למעשה זנות. הוא שם בעין שלו מה שלא שלו. זה מה שאמר לו על מכת ה... למה הקדוש ברוך הוא נתן את הקשת, על מה יש את קשת?
למה דווקא קשת? מה זה קשת למעשה? קשת זה שילוב של שמש ושל מים. כלומר, שתי דברים נפרדים. אם אתה ננסה לחבר אותם ביחד, זאת הקשת חבר, זה לא שלך, תיגע בזה. שם מאוד. זה בצורה של קשת. יפה מאוד. עכשיו אומר, עוד יש פה פירוש יפה מאוד, מהרב הגדול נתיבות שלום מסלוני. אומר, כי מלאה הארץ חמס מפניהם ראשי תיבות חוכמה. כי מלאה הארץ חמס ראשי תיבות חוכמה. אומר, נחתם גזר דינם על הגזל, מה העניין? אומר, מצד שני כתוב שהיה שם עבודה זרה וזנות, אז מה? אומר, החסרון היה ככה. הם היו עושים עבירות באידיאולוגיה. חוכמה. הם נתנו שכל ופרשנות לכל דבר שלילי. הם לא עשו עבירה בתור עבירה, אנחנו לא בסדר, אנחנו עושים עבירות, אלא הם עשו עבירות באידיאולוגיה. ומה זה? זה הקומוניזם. קומוניזם אומרים לך, צריך שלא יהיה עניים ועשירים, צריך שיהיה שוויון. הוא רודף צדק ויושר. הוא חומס אנשים, הוא מוציא מהעשירים את כל הכסף, הוא אומר להם, אסור שיהיה לך הרבה כסף, לא משנה לאיפה הכסף הלך, אבל הם גנבו את הכל, אבל ברעיון הם נתנו שכל לגניבה שלהם, זה הפך להיות אידיאולוגיה. וזה החסרון שהיה בדור המבול, כי מלא ארץ חמאס ראשי תיבות חוכמה, שהם נתנו אידיאולוגיה בחטאים. הוא גונב את חבר שלו, הוא לא מרגיש חסרון בזה. הוא אומר, אני עושה מצווה, אני מטרים אותו. אסור שיהיה לו כסף יותר ממני, צריך שיהיה שוויון. שיהיה שוויון בעולם, אז בזה שאדם עושה חטא, עם אידיאולוגיה, עם דרך חיים, זה חסרון גדול מאוד. כשאדם עושה עבירה ורואה בזה חסרון, זה עוד ניחא. אבל כשאדם עושה עבירה ורואה בזה דרך חיים, נותן הצדקה לדבר הזה, זה דבר שאין לך חסרון גדול מזה. בעצם, זה מה שכתוב, אין אדם חותם, אם כן חסד בו רוח שטות. מה ההסבר? אדם לא יכול לעשות עבירה וכל כולו נגד זה. זה הוא לא יכול להשלים עם עצמו. אדם אין שלום בעצמה עם פני חטאתי. אם אדם לא מקבל את זה שהוא עשה חטא, הוא לא יכול לחיות, הוא לא מקבל את זה. איך הוא... אדם עושה עבירה ושנה בה נעשית לו כיתר. מה זה נעשית לו כיתר? מה? לא כתוב שאסור? מה קרה? אלא יש לו הצדקה טיפשית. לא משנה שזה הצדקה טיפשית, אבל הוא מתרץ את עצמו. בנסיבות שלי ובמקרה הזה, אז כנראה הפוסקים היו מתירים. כאילו, הוא יודע בעצמו שזה שטות, וזהו, אין אדם חותם, כן, חסד ברוח שטות. הוא יודע בעצמו שהוא צוחק על עצמו, אבל הוא מתרץ את עצמו. כמו שכתוב בפסוק בתהילים, אם ראית גנב, ותירץ עמו, מה? ביידיש אומרים, ותירץ, הכוונה, יש לו תירוץ. זה אומר, זה החסרון הגדול שהיה להם שם בדור המבול, שהם נתנו אידיאולוגיה לחטאים שלהם. כן. מה אומר? ראיתי שבספר עובד הרבות שהיה איזה ערב צעיר שהם עלים מנסים לו לבש את העניים והעשירים ומתלבשים אותו דבר או משהו כזה. מעניין לראות את זה. כן, שלא יתביישו העניים. אוקיי, אבל לא שאי אפשר... אין מצב בעולם שלא יהיה עניים והעשירים. כל העני והעשיר זה עולם חסד יבנה, הכל זה השפע, אחד נותן לשני. ולכן גם לא כולם חכמים. יש חכמים וטיפשים, יש, לא צריך להגיד גם טיפשים, אבל יש חכמים ויש לא חכמים, ויש עשירים ויש עניים. למה? כדי שיהיה תמיד העולם נבנה באופן של משפיע ומקבל. ובדרך כלל, מי שיש לו כסף, הוא לא חכם. כמו שכתוב, לא לחכמים, לחם. נכון? אם הוא עשיר, אז הוא לא חכם. אז זה, לא, אז מה? אז הוא נותן כסף כי אין לו שכל, אז הוא יששכר וזבולון, אז הוא נותן כסף לישכר שיש לו שכל, וישכר יש לו שכל והוא מלמד תורה את זבולון, כי זבולון צריך מישהו שילמד אותו. אז העולם נברא משפיע ומקבל, ככה זה עובד. העולם, כולם, אין דבר כזה כולם חכמים, אין דבר כזה כולם שהם עניים, שהם עניים. אלא העולם חייב להיות באופן שמשפיע ומקבל. ולכן המוני הבר יקבעו לאומים, אפילו עוברים במימה מקללים אותו. מי שמונע מתלמיד תורה, חייבים ללמד. למה? כל העולם הזה נברא באופן שמשפיע ומקבל. כל מה שיש לך אתה צריך להעביר את זה, להשפיע. אתה לא יכול לקחת ללמוד לעצמך ואני נפשי. אין דבר כזה, אתה חייב ללמד.
הרבים הגדולים מביא את הסיפור הידוע, סיפור מעניין. סבא היה מספר את זה תמיד, שרבנו תם היה נכדו של רש"י. רש"י לימד אותו את הש"ס, למד איתו חברותה. הם הגיעו למסכת קידושין בדיוק שם בן עין מות היה, רש"י אומר שמה, לא ידעתי פירושו. מה האמת? הוא ידע. לא ראוי לכתוב את זה. עוד לא היה את הזוהר, עוד לא היה את הכתבי הישה, מותר לגלות לעשות מקווה. לא היה. רש"י התחמק, אומר, לא ידעתי. למרות שבדברו שיאנה במסכת סוכה, הוא כן יודע דברים מעניינים, אבל איך אומרים, מגלה יפח מחזה תפחי. וכשלמד עם רבנו תם, הוא חשב שרבנו תם הנכד שלו ראוי, ולכן גם לא, לא פירש, אמר לו, מה הפירוש בגמרא הזאת? אומר, זה לא ידעתי. אחרי שרש"י נפטר, קיבלו אותו במרום כל התנאים ומוראים. אילולי רש"י, מי ידע ללמוד גמרא? מי היה פותח ספר, כן? כל הפרשן הגדול, הוא יודע, מסביר לנו הכל. אילולי רש"י, העולם היה שומם. כולם יצאו לכבודו, בא מקטרג אחד קטן, ולא נתן לרש"י לכנס לגן עדן. אמר, איך אתה מנעת מדרבנו תם, הנכד שלך, ששאל אותך את השאלה, מה זה שם בן עין בית, לא ענית לו. ויש פסוקים, ויישא, ויבוא, ויית, שמה, מה שהזוהר כותב, ושלח, למה לא אמרת לו? אומר, אני חשבתי שהוא לא ראוי. אומר, חשבת, הבעיה שלך, אתה מנעת לתורה. אמרו בשמיים, מה לעשות? מצד אחד הוא לא היה השם, הוא חשב שהוא לא ראוי, מצד שני, מה יעשה, הוא לא לימד אותו. נתנו לו רשות לחזור בחזרה לעולם הזה, ללמד את רבנו תם. וככה היה, אחרי שקבעו את רש"י, בא אליו בלילה להעיר את רבנו תם, אמר לו, תקום, תיטול ידיים. אמר לו, מה? סבא, קברו אותך. אומר, כן, נתנו לי רשות בשמיים לחזור לפה וללמד אותך את הדבר שחסרתי ממך. ישב ולימד אותו שם בן עין בית, וחזר בחזרה לשמיים. ככה רש"י, ככה מביא את הסיפור הזה בשם הגדולים לחידה. סיפור מוסמך, כן? זה חסרון גדול שאדם יכול ללמד מישהו ולא מלמד. למה לא, הסבא, תשאר פה כבר. אה? כן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. ממשיכים. אז אומר רבי אלעזר, שואל את רבי שמעון אביב, למדנו בזום שלום מתמלא בחטאות של האנשים והדין יוצא וי לזכאי שנמצא בעולם שהוא נתפס בחטאי הרשעים, כן? אל, איך כתוב שם אצל נוע, אצל קורח, אל תספו בכל חטאותם, נכון? שלעמוד מסביב למשכן, העלו מסביב משכן כוח דתם, ואם פן תספו בכל חטאותם. זה חסרון גדול שבן אדם נמצא ליד אנשים חוטאים, אז יש עונש והם מקבלים פורענות, הוא יקבל עונש בגללם, לא מגיע לו. כמו שקרה, איפה? בוורסאי, זוכרים? לפני כמה כבר עבר? 25 שנה. משהו כזה. היה שם חתונה של אנשים די מסורתיים עדתיים, ואחרי החופה היה ויכוח האם יהיה ריקודים מעורבים או לא יהיה ריקודים מעורבים. היה ויכוח בין הציבור, היה שם הרבה הרבה דתיים, וגברא יעדא, אנשים שאומרים שכן יהיה ריקודים מעורבים, כן? אל תהיו פנאטים, אל תהיו כאלה. ואז הדתיים, לא היה להם ברירה, הלכו לצד האולם והתפללו ערבית, ואז בריקודים נפל הרצפה וכל האנשים שרקדו נפלו, ואלה שהתפללו ערבית ניצלו. אבל היה שמה אישה אחת דתייה, יראת שמיים, שבאה לתת מתנה ונפלה ומתה. למה? אומר לך, אל תספו בכל חטאותם. אין מה לעשות, זה דבר שהוא, יש עונש, יש אנשים רעים, צריך להיזהר. הפורענות מגיעה וצריך להיזהר משם. זה מקום בעייתי וצריך לברוח מהמקום הזה. בסדר? מה? תיקו, מה הקשר? זה מה שהיה שם. אני מדבר מאנשים שהיו שם שסיפרו. שם ירחם על עם ישראל. אומר, ואיך ניצל... מה? אומר ככה, שניתן רשות למשחית לא מבחין בין צדיק לרשע. והפסוק אומר,
העלו מסביב משכן כוח דתם ואברהם, פיתי ספו לכל חטאותם. ברגע שאדם גם התלות, למה הוציאו מסדום? אם הוא היה נשאר בסדום, היה מת איתם. אתה צריך להוציא אותו. אם אדם נמצא במקום של רשעים, זה חסרון גדול. אדם צריך לדעת לברוח במקומות שיש שם מידת הדין. אומר, אם ככה איך ניצל נוח? ככה שאל רבי אלעזר את רבי שמעון אבא שלו. אמר לו, בשביל שהקדוש ברוך הוא ביקש להוציא ממנו תולדות לעולם, מתוך הטבע. אומר, לכן הדין לא יכל לשלוט עליו. והיה נכסה ולהתגנס בטבע מנהלה מן העין. זאת אומרת, יש פה משהו מיוחד. בעצם, היה כאן הצלה מיוחדת כדי שיוולד ממנו, שישם ממנו תולדות בעולם. זאת אומרת, כאן רואים שכשהייתה שואה לו עלינו, הניצולים זה דבר שהוא פלא. זה לא דבר מה בכך. וככה פעם שאלו את הרב גאון מצ'יבין, או בר שמעון שניאורסון, זכר צדיק וברכה. פעם נסע באוטובוס, שאל אותו אדם אחד, איפה הקדוש ברוך הוא היה בשואה? הוא אומר לו, כל אחד שניצל מהשואה, זה נס לא מהטבע. זה פלא פלאות, איך יכול להיות בן אדם ניצל במצב הזה? וזה פלא באמת, כי יש מידת הדין מתוחה, ונהרגים טובים ורעים, ופתאום בן אדם ניצל. הנה נוח ניצל, איך? כדי להעמיד ממנו תולדות. יש פה איזו הצלה מיוחדת, זה משהו פלא. רבי יצחק אמר, בכל זמן שרשעים של העולם מתרבים, הצדיק נתפס בהם ראשונה, כמו שכתוב, איפה בחורבן בית ראשון, ומקדש היית חילו, אל תקרא ממקדש היית, אלא ממקודש היית. אז הפורענות התחילה איפה? בחורבן בית ראשון, מהסנהדרין, מהצדיקים. איך נוח הציל אותו הקדוש ברוך הוא, אלא על כורחך בשביל שיעמיד ממנו תולדות, שיהיה המשך לעולם. ועוד אומר הזוהר, שהוא יתרה בהם בכל יום ויום, ולא קיבלו עזרתו. וזה הציל את נפשו, זה הפסוק אומר, ואתה כי הזהרת רשע, אתה את נפשך הצלת. ורגע שאדם קיים מצוות תוכחה, הציל את עצמו. אין פה דין ערבות, והוא לא יקבל עונש בגלל אחרים. מכאן למדנו שכל מי שמזהיר לרשע, אף הפי שלא כממנו, הציל את עצמו. הרשע הוא נתפס בחטאו. ועד כמה יזהיר ויוכיח? עד שיקנו. יש גמרא בערכין, יש אומרים עד שיקלל אותו. בסדר. תניא, אמר רבי יוסף, זה שבני אדם חייבים. צדיק ההוא שנמצא בעולם הקדוש ברוך הוא מספר עמו שיבין לבקש רחמים על העולם והתפעס עמהם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מדבר איתו על הרשעים ואומר להטיב לו לבדו ולהחריט את כולם. כמו משה רבנו. מה דרכו של צדיק? עוזב את שלו ולוקח ומבקש על העולם כדי שיתפעס הקדוש ברוך הוא עמהם. כמו שנאמר אצל משה, ערף ממני ואשמידם. עשו להם עגל מסכה, ערף ממני. ועשה אותך לגוי גדול, עצום ורב ממנו. באותו שאמר, בשביל כבוד שלי, קרתו ישראל מן העולם, מוטב שאני אמות, ולא אמרו שעזבתי מבקש העולם בשביל כבוד שלי. וזהו, ויחל משה, מסר את עצמו למיטה בכמה מקומות של ישראל. שאומר, ואם תישא חטאתם, ואם אין, מכן הנה מספרך אשר כתבת. ולמדנו, לא זז משה משם, עד שמחל הקשבוך הוא לישראל, שנאמר, ואינה עם השם אל הרש דבר עשות לאמור, ויומר השם שחק את דבריך, אבל מנוח מה כתוב, הקדוש ברוך הוא רצה שיתפלל עליהם, אז בשביל מה הוא דיבר איתו, בשביל שידע להמליץ זכות, ויומר לי מנוח, קץ כה בשר בלפניי, אמר לו נוח, ולי מה אתה עושה? אמר לו, והקים אותי, דבריתי איתך, אומר, אין בעיה, מסודרים, אני אשאר, המשפחה שלי תשאר, לא נורא. לא ביקש רחמים מן העולם, ירד המבול והחריט את כל בן העולם, ולכן כתוב מי נוח. זאת אומרת, הוא הוכיח את בני דורו. הזוהר אומר לי בשיטה או שזה מחלוקת, אבל הוא אומר לי שהוא היה מוכיח אותם יום יום. אז אתה אומר שמצד אחד הוא הוכיח אותם, אבל לא התפלל עליהם. אבל הזוהר אומר, למה נקרא מי נוח לי? כי הוא לא התפלל עליהם. הצריך לקלוט שצריך להתפלל עליהם. משה רבנו חזר בגלגול, נוח חזר בגלגול אצל משה. וזהו, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. מזה זה משה האיש. כל הנביאים נתנבאו בקור, חוץ ממשה שהתנבא בזה. מתי היה התיקון שלך? אותך ראיתי צדיק לפניי. מתי? בדור הזה. ואצל משה רבנו היה התיקון שלך. וזהו, ויחל נוח איש האדמה, ויחל,
כמו לא יאכל דברו נעשה חול, איש האדמה שבעבורו, תראה איזה מילים, בעבורו, הוא אשם במחדל, הוא אשם במצב, נחרטו בני העולם שלו בקשר רחמים עליהם. אוי לעולם שזה הצדיק שהיה לו, זה הצדיק שלהם. אז הוא לא הבין עניין והציל את עצמו. דבר אחר, איש האדמה שבזכותו נתקיימה האדמה לאחר שנחרטו כולם מלפניו, שכתוב להוסיף עוד לקלל את האדמה. אמר רבי דף בי שנוח היה צדיק, לא כדאי שקדוש ברוך הוא יגן עליו בשבילו. זאת אומרת, הוא היה צדיק להציל את עצמו, זה האמת, אמת לאמיתו. נכון שאומרים למה לא התפלל, כי כוח, אפשר לפעול בכוח התפילה, אבל בכוח הצדקות הוא לא יכל להציל רק את עצמו. אבל משה גם לא הציל בזכות עצמו, אלא תלה בזכות אחרים. זכור לאברהם, ליצחק ולישראל. זה גם אומרת, כל התולה בזכות עצמו, תולים לו בזכות אחרים. מי שתולה בזכות אחרים, תולה בזכות עצמו. נוח, לא היה לו במי לתלות. לא היה לו אברהם, יצחק, יעקב, לא היה לו אבות. מה יעשה? היה תקוע מכל הכיוונים. אבל אומר רבי יצחק, אף על פי כן, צריך לבקש רחמים. זאת אומרת, זה חוזר על עצמו עוד הפעם ועוד הפעם. נוח לא היה לו 10 אנשים. נוח לא היה לו במי לתלות, לא היה לו אבות, לא היה לו במי לתלות לאחרים. ואפילו אחי הוא היה לא בסדר, יכול להתפלל. תפילה יכולה לעשות הכל. יכול להתפלל לכולם? יכול להתפלל לכולם. ככה, כמו משה רבנו, התפלל לכולם. מה? יכל? כוח של צדיק. עד נוח המתים, כשהיה בגשר, כל המתים היו מתחצקים מהקברות שלהם. קמים. כשבא נוח, לא. יוצאים אותם. כשבא נוח, נחו. נוח, ישאל. כן, אבל אף אחד לא אומר, זה הרבי מלובביץ' אומר, צדיק תמים היה בדורותיו. אז יש מחלוקת במדרש, אחד אמר, אילה היה בדור של אברהם, היה דורשים אותו לגנאי, דור של אברהם לא נחשב לכלום. הוא אומר, פה הוא נחשב, אבל בדור של אברהם הוא היה אפס. עד שהתורה משבחת מישהו, כבר אתה אומר לי, לא, לא בדיוק. התורה לא ממהרת לשבח מישהו. נדיר מאוד שמשבחים מישהו. עד שבאים ומשבחים מישהו, צדיק, תמים, היה, אומר לך, לא, דורשים אותו לגנאי. למה לדבר ככה? ורואים אפילו התורה עקמה פה בפרשה, בהמה אשר לא שאיננה תאורה. עקמה התורה 8 אותיות כדי לכתוב בהמה טמאה. אז אם התורה לא מדברת בגנאי, ומדברת רק בחיובי, וכל שכן שמשבחת, למה אתה תדרוש לגנאי? למה להגיד דברים שלא כתוב? למה להגיד לדרוש אותו לגנאי? וגם איפה הלך העניין של החסרון, של לשון הרע? למה לדבר עליו ככה? אלא הרבי מלובביץ' אומר, אם היינו שואלים את נוח, אתה רוצה שיכתבו אותך לשבח או לגנאי? או אגיד לך, תכתבו אותי לגנאי. שלא יבוא איזה צדיק יום אחד ויגיד, אני צדיק כמו נוח, צדיק בפרווה. יש כאלה צדיקים, מספיק שהם נמצאים בארבע אמותיהם, והם לבד, ולא אכפת להם מאף אחד. כדי שזה לא יהיה גדר של חוטא או מחטיא את הרבים אצל נוח, הוא רוצה שידרשו אותו לגנאי. שאין דבר כזה שאתה דואג רק לעצמך. Okay? ככה הרבי אמר להסביר את זה, שנוח רוצה שידרוש אותו לגנאי. לא עכשיו לכלום, לשון חריפה, נכון? כלומניק, כלומניק, אה? לשון ממש מעניינת. זה משל, שמעתי משל יפה על זה. בבית ראשון, השכינה שהייתה על גבי המזבח בשעה שעושים רצונו של מקום, הייתה אש נראית כמו אריה. אבל כשלא היו עושים רצונו של מקום, היה נראה כמו כלב. מה אריה, כלב, שתיים חיות טמאות, מה ההבדל? אלא זה משל, יש לך משל. המשל אומר, אדם שגר בעיר הסמוכה לספר, מותר לו לגדל כלב, נכון? בגבול, אלה שגרים בגבול, אז כלב שמירה. טוב, ברגע שבא היעות, יש גנב מגיע או מחבל מגיע, הכלב מתחיל לצעוק, לעשות צרות, ואז בעל הבית מתחיל רק איך אומרים? אוקיי, הוא התעורר, אבל עכשיו יש את הקרב, הוא רק עורר אותו, הוא לא יכול לעזור יותר מזה. עכשיו הוא צריך להילחם במחבלים, או הבעל הבית לא יושן, יעירו אותו.
אבל המלחמה עדיין לפניו, לך תנצל מהסיפור הזה. אבל אם אתה שם ליד הבית אריה שישמורך על הבית, אתה לא צריך להתעורר, תשען יותר עמוק, תן לו לגמור את העבודה, נכון? אריה! זה מה שההבדל גדול בין אריה לכלב. כלב רק מעורר אותך, אריה פותר את זה שמירה מיוחדת. זה הבדל גדול בין אם עושים רצונו של מקום שהאש על המזבח הייתה נראית כמו אריה, לבין אם זה נראה כמו כלב שלא שווה שום דבר. Okay. וזה מה שאנחנו אומרים כל שבת, ישמח משה במתנת חלקו, שיש צדיק שלא רוצה ליהנות מאחרים, זה משה רבנו, שאפילו שהקדוש ברוך הוא נתן לו את כל הכתרים של עם ישראל, לא רוצה אותם, ונותן את זה לעם ישראל מתנה, וזה מה שיש לנו, נשמה יתרה של שבת. נשמה יתרה של שבת שיש לנו, זה בזכות משה רבנו. משה לא מצטער על זה, אלא ישמח משה במתנת חלקו. הוא רוצה הוא שמח שהוא נתן לכולם בחזרה את שלהם ולא נהנה משל אחרים. הוא יש לו משל עצמו, לא רוצה משל אחרים. יכל לקבל הערה יותר גדולה, 60 ריבו מכל ישראל כתרים, מה? אומר לא רוצה את זה, ישמח משה במת חלקו ולא חלק שלהם. וזה מה שאומר רבנו ארי, שאנחנו אומרים בתפילה, ושים חלקנו עמהם, שאם נגזר עלינו שהתורה והמצוות שלנו הולכו למישהו אחר, שזה יהיה צדיק שלא רוצה ליהנות ממי? מאחרים, ויחזיר לנו את זה בחזרה. רבי נחמן מברסלב אומר שזה העניין התקשרות לצדיקים. ברגע שאתה מקושר לצדיק, הוא החזיר לך את זה חזרה. יש צדיק הזה שאם הוא מקבל ממישהו שהוא לא מכיר, הוא ייקח. אבל אם זה מישהו שמכיר, הוא יחזיר לו. אז הוא אומר שזה אתה מקושר לצדיק, אז המעשים טובים שלך, אם נגזר עליך, הלכו לצדיק הזה, והוא מכיר אותך ואתה מקושר אליו, אז יחזיר לך את זה חזרה. זה רבי נחמן, מעניין, אה? טוב. ממשיך אומר פה, אז מכן יש כאן כמה צדדים שבאמת היה כאן בעיה עם נוח. עוד יש לנו הרב חידה. הרב חידה אומר, הרי אברהם אבינו למד בסדום אם יש 10 צדיקים בתוך העיר. למה לא הגן על סדום פחות מ10? מה? למד מנוח. הרי עוזר הקדוש אומר לי שנוח יכל להתפלל גם פחות מ10. אפילו צדיק יחיד יכול להתפלל. אז איך אברהם אבינו למד שצריך 10 צדיקים? מובן השאלה. זה שאלה שואל הרב חידה בספר כיסא רחמים המסכת סופרים. מתרץ הרב חידה שאדם אברהם אבינו טעה אחרי נוח. באמת אפשר אפילו פחות מעשרה צדיקים להתפלל ולהגן. אברהם אבינו טעה שהיות שנוח לא הציל סימן שלא היה לו 10, אבל באמת זה טעות, וזאת הוא לא ידע את הזוהר שזאת עוד מנוח לי, יש פה חסרון, ואם היה נוח מתפלל אפילו פחות מעשרה צדיקים היה מצליח להגן. כאילו אברהם תחר אחרי מנוח, זה חידוש גדול של החידה. אילולא הוא אומר את זה, מי יכול להגיד את זה? כן. אז אם כן, זהו. שלא היה בתור שלו 10 צדיקים? לא, לא היה לו 10, היה 9. איך היו 9? הוא, 3 בניו, 3 אנשים שלהם. והחתני. אישה גם נשאר צדיקים? מה? אישה נשאר צדיקי הדור? מי? אישה נשאר צדיקי הדור. ככה זה היה, אם הם ניצלו מהמבול, אז הם היו צדיקים. אבל הם היו 10 ראויים להינצל. כן? בסדר? זהו, זה פחות או יותר מה שהיה. יש פירוש נפלא מבעל התניא, שעם ישראל עשו את העגל, אמר משה רבנו לפני הקדוש ברוך הוא, אמרת, אם יש 10 צדיקים בתוך העיר, אפילו אם היה בסדום 10 צדיקים, היו ניצולים. כאן עם ישראל יש להם 70 זקנים. 77 צדיקים יש פה, אומר מי? אומר 70 זקנים. משה ואהרון, וארבע ילדים של משה, של אהרון, וחור. 77 הוא סופר לו. אמיתי? 70, משה ואהרון 2, 4 ילדים, נהיה 76. וחור, 77 צדיקים. נשאלת השאלה, מה המדרש אומר לו הקדוש ברוך הוא? נו, 77, אמרת צריך 10 צדיקים. אומר לו, אברהם יצחק יעקב. האבות שלהם, אברהם יצחק יעקב. מה רוצה ממני?
מעל התניה מסביר את זה יפה מאוד. אומר, רשי אומר, אף חובב עמים, עם ישראל 12 שבטים נחשבים ל-12 עמים. כל שבט זה עם נפרד. ככה גם זה, בזאת הברכה. אצל בלק, גם רואים את זה שם, אצל בלעם. כל שבט, ואצל שוכן לשבטם, כל שבט זה עם. אומר, אם כל שבט זה עם, 12 שבטים שחטו, צריך שיהיה פה 120 צדיקים. 10 צדיקים לכל שבט. אמר לו, אני מסדר לך את זה. אומר, איך? אומר, שבט לוי לא חטא. אני אקמה, 11 שבטים חטו. עכשיו, אומר, לכל אחד אני מביא לך 7. נכון? 11 כפול 7, כמה זה? 77. אומר לו, מה הרווחת? אומר, אברהם יצחק יעקב. לכל אחד תוסיף, כל אחד בשבט, זה אברהם יצחק יעקב, אבא שלו, זה אבות. תוסיף לכל אחד אברהם יצחק יעקב, נהיה 10 לכל שבט ושבט. זה פירוש נפלא שבא לתניה להסביר את המדרש רבה בפרשת כי תישא. רואים שעשרה צדיקים זה בדווקא. אבל כוח של תפילה זה כוח גדול. זה גם גמרא במסכת שבת, דף נוני. תמו, נגמר זכות אבות. אבל על ידי תפילה, אומר תוספות, לא נגמר זכות אבות. אם אדם מתפלל, אומר בזכות אבותינו, אז אנחנו נקבל. זאת אומרת, אפילו אם תם זכות אבות, על ידי התפילה אפשר לקבל תמיד. בסדר? לכן עם תפילה אפשר לפעול כל דבר. מה? שמה? נברא אבינו התפלל 100 שנה, מה, על ילדים? על בן, כן, המדרש אומר, יש תפילה מתקבלת להם 100 שנה, ואברהם אבינו התפלל 100 שנה על בן. אחד סיפר לי השבוע, התפלל על אח שלו, שיחזור בתשובה, היה נשוי לגויה, והיה מיואש ממנו, אח שלו בצרפת, היה מתבולל, ממש, ולא התייאש, הוא אומר, שנים הוא התפלל עליו שיחזור בתשובה, 20 שנה, עד שהוא חזר בתשובה. 20 שנה, הוא אומר, אתה יודע מה זה 20 שנה להתפלל לבן אדם שאין כיוון, אין שום, אין כלום. הוא אומר, אחרי 20 שנה, חזר בתשובה. כוח של תפילה, זה כוח גדול. יש לנו חיוב. מה? לא, היא התגיירה, חזרה בתשובה. לא משנה שזה גם... מה? כן, יש תקנת השבים של הרמב״ם, כן? אפילו שזה אסור. אבל יש רמב״ם, תקנת השבים. תשובה של הרמב״ם, תקנת השבים, שהנטען על הגויה אסור לו להתחתן איתה, אם היא מתגיירת, אבל תקנת השבים מתירים את זה. יש תקנה של הרמב״ם, תקנת השבים להקל בזה. כן? מה אומר? קיימו דבר אחידה, שאלו את אחידה הרב. מה שאלו אותו? צדקת פרזונו בישראל. או פשוט, כן? פשט הדברים זה התבררו והתלבנו רבים, כן? ככה הרבי מלובביץ' אמר בתפשין ממזיין, אני זוכר את זה, שאומר מה זה צריך להיות שיש דבר כזה עבודה זרה של יהודי, אז התחיל המודה של היפים האלה, תספורות משונים, כל מיני, אומר גוי לא הולך ככה, כאילו מה קורה פה? למה ככה? אומר זה התבררו והתלבנו רבים, זה גם חלק מביאת המשיח. שיהודים מראים את עצמם בצורה קיצונית ולא לא בכיוון הנכון כדי שיהיה בירור גדול. מי שלא זוכה לא נשאר, לא פשוט בכלל. השם ירחם עלינו שאנחנו נהיה מהנשארים. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפתוח יבלם תורם זאת שאומר לחפץ אמן צדקו, יגדיל תורה ויעדיר.